למישהו במשהו, לא. השיר השני הוא שיר לים התיכון של אסתר רב. פתאום שמאלני זאת כללה, אבל ככלל הקלה. פתאום הקיבוצים בהפרטה והכלה. פתאום שירי יפה הבלורית כביקורת למגבלה. פתאום כור היתוך עוד דרך להסללה. הבית שלי הוא כאן. בית ילדותי. זה אולי נשמע לכם מוזר ואולי גם קצת מכעיס במידה מסוימת לדבר על חתולה בזמן שהמדינה שלנו בוערת, קורסת, מתפרקת. אבל כן, אני רוצה לדבר דווקא על חתולה. קומו עכשיו. קומו כל עוד ילדיכם ישנים בטרם החלום חזר אל החושך